ועוד עניין אחד איתנו לפני שניפרד, בשורה למשתמשים בכיסא גלגלים. אפליקציה חדשה מאפשרת לקרוא לכיסא או אפילו להחנות אותו בחדר בלי להזדקק לעזרה של אדם נוסף. זה פיתוח כחול לבן של המכון ליזמות טכנולוגית באלין, יחד עם אינטל, ודוקטור מורית בארי, מנכ"לית בית החולים אלין, בית החולים לשיקום ילדים. למי שלא מכיר, נמצאת איתנו כאן באולפן. שלום לך. ערב טוב. אז קודם כל תספרי לנו כמובן על החידוש ומה אותה בשורה. מדובר במתקן שהוא אחד מהרעיונות שפותחו על ידי הצוות שלנו באלין, ובא מתוך התבוננות במטופלים שלנו ובצרכים שלהם. הצוות התרשם מכך שמטופל שרוצה, מתנייד כל היום באופן חופשי בכיסא ממונע ויכול להגיע ממקום למקום ולנהל את חייו, ברגע שהוא נמצא במיטה והכיסא רחוק ממנו, הוא כבר מנותק ממנו וזקוק למישהו אחר שיבוא ויתווך ביניהם. ובזכות ההתבוננות הזו, ובזכות המרכז שלנו שכל הזמן מפתח וחושב על רעיונות, ואנחנו הולכים להקים מרכז גדול של יזמות אצלנו באלין, הצוותים התכנסו, ובמסגרת התום, התיקון עולם מייקתון שהיה בטכניון בשבוע שעבר, ישבו ופתרו את הבעיה. והפתרון הוא כל כך פשוט שהוא פשוט גאוני, וזה מה שיפה בהמצאות מסוג האלה. מדובר במתקן שמתיישב על אותו הגה של הכיסא זה הממונע. מה שאנחנו רואים בתמונה, דוקטור בארי? זה מה שאנחנו רואים, זה מה שקרוי ג'ויסטיק, אותו מתקן שכל אחד מאיתנו משתמש בו במשחקים שונים, אבל בשביל האנשים הנעזרים בכיסא ממונע, הוא המתקן שבדרך כלל הם נעזרים בו כדי להניע את הכיסא. ההמצאה הזו שפותחה פשוט מתיישבת על הג'ויסטיק הזה, ובעזרת אפליקציה מרחוק, אותו אדם שיושב במיטה שלו בכל מקום אחר יכול להניע מרחוק את הכיסא בעזרת מתקן עם ארדואינו ועם בלוטות', ולא ניכנס לכל הפרטים הטכניים, אבל היופי של הדבר הזה שהוא מדגים כמה עוד אפשר לעשות בשביל אנשים עם צרכים מיוחדים כדי לעזור להם להיות עצמאיים בעולם. אבל עכשיו אני חייבת לשאול אותך כמובן על העלות, כי אנשים שרואים, אוקיי, זה עדיין בשלב הפיתוח, ותכף תגידי לנו מתי זה צפוי להיות כבר משווק, רואים ואומרים, זה נהדר, עד כמה זה יקר הסיפור הזה? אז אחד הדברים היפים בהמצאות האלה, שבסופו של דבר מדובר בכמה חלקי פלסטיק וכמה חלקי אלקטרוניקה, ודבר כזה ניתן לעשות בעלות של כמה עשרות שקלים. עכשיו, אנחנו לא מרכז שיווק ולא חנות מחירות, אנחנו בית חולים שמפתח עבור המטופלים שלנו, וכרגע המוצר הזה יותאם עבור מטופלים שלנו שזקוקים באופן אישי לכך, ובעתיד אנחנו עוד לא יודעים, יכול להיות שזה באמת יגיע רחוק. טוב, את פתחת ואמרת שזה באמת מתוך התבוננות בחולים ובצרכים, אמרנו זה בית חולים שיקומי לילדים. אילו עוד דברים כבר ייצרתם או שאתם מתכננים לעשות? יש לנו שק ענק או מגירות מלאות ברעיונות. גם יזמים מבחוץ מגיעים אלינו עם רעיונות משלהם, וגם הצוות שלנו, מתוך היכרות עם הילדים המטופלים, רואה את הצרכים. עכשיו, הטכנולוגיה כל הזמן מתפתחת. משנה לשנה יוצאים דברים חדשים לשוק, ויש עולם שלם של אפשרויות שעומד לפתח. ואנחנו רוצים להיות שם בשביל המטופלים שלנו, כי כיום, עם הרפואה המערבית ועם הטכנולוגיה המתקדמת, היום אפשר להגיע למקומות שאף פעם לא דומיינו לגבי אנשים עם מוגבלויות פיזיות, והם במעשה יכולים לעשות הכל. כמו שאנחנו חיים בעזרת הטלפון הנייד שלנו והסמארטפון שלנו, דיברנו קודם על הגיל השלישי ולתיווך, אותם ילדים שגדלים, הם כבר בגיל שנה יודעים להפעיל אייפד, ומתוך זה אפשר להפעיל את כל העולם מסביבנו. והשמיים באמת עם הגבול כשמגיע להמצאות, ורק צריך להכניס אותם לעולם המושגים של ילדים ולהבנה שלהם. כן, אז זה באמת, את אומרת, זה כל כך פשוט, שזה גאוני בפשטות שלו. אני רוצה לשמוע ממך בעוד שני משפטים. שמעתי גם על ילד שרצה להניח תפילין, והייתה לו איזושהי מוגבלות לעשות את זה, וגם בזה למשל הצלחתם לייצר איזשהו משהו המרכז שלנו, היכולת שלנו באמת להכיר את הילד, להבין מה הצורך שלו, ומה יהיה הדבר שיגרום לו מוטיבציה להתקדם בשיקום ובתהליך. ובאמת הגיע אלינו נער שסבל מתופעות לוואי קשות מאוד אחרי טיפול כימותרפי, ולא היה מסוגל להרים את ידיו מעבר לפיו. היה מסוגל לאכול, אבל להניח תפילין של ראש בבר המצווה שלו הוא לא היה מסוגל, וזה גרם לו לדאבון לב גדול. והצוות אצלנו עם המהנדסים המתנדבים שאצלנו התגייס ובנה מתקן שמאפשר לו להניח את התפילין על המתקן, ובעזרת המתקן להניח אותם על הראש. מתקן שעבר את כל האישורים ההלכתיים ומאפשר לנער הזה להיות ככל אדם ולהשתתף בבר המצווה שלו. חשוב מאוד. דוקטור מורית בארי, תודה רבה. זה דברים מרגשים וחשובים, ואנחנו מחזקים את ידיכם ומאחלים לכם בהצלחה.